השבוע, פרשת השבוע, פרשת שופטים. פרשת ראה, זה עוסק בנושא של המקדש. אחרי שראינו בארץ ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל בפרשת עקב, בפרשת ראה עסקנו במקדש, וגם השבת הזאת אנחנו נעסוק בדברים של המקדש. יש לנו ארבעה עמודי הנהגת האומה. יש לנו ארבעת עמודים וכולם נמצאים בתוך פרשת השבוע. יש לנו את התורה, את הנבואה, ואת הכהונה, ואת המלכות. וכל אלו הם ארבעה ואנחנו נסביר אותם בקצרה. התורה אנחנו יודעים על פי התורה של רוחה. כשהייתה איזו שאלה, היו נכנסים למקום, היו מגיעים ללשכת הגזית והיו שואלים את השאלות ועל פי התורה של רוחה. אחר כך יש לנו את הנבואה. הנבואה היא למעשה, היא האידיאלים הכללים של עם ישראל. היא באה לתת את האידיאלים הכללים. חכם עדיף מנביא, אבל הנביא אומר לנו מה שצריכים לעשות. ומה שצריכים לעשות, אם זה לצאת למלחמה, לא לצאת למלחמה, לבנות בית מקדש וכן הלאה. יש לנו אחר כך את הכהונה. הכהונה הוא למעשה המוסד שהוא נמצא בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. הוא מתווך והוא מעביר את הדברים, והוא נמצא בבית המקדש, הוא עושה את הקורבנות וכל שאר הדברים. ובסופו של דבר, יש לנו את הדבר האחרון, שזה המלכות. המלך הוא למעשה תפקידו לדאוג לדברים הפוליטיים של עם ישראל, אבל על פי תורת ישראל. זה הדברים המיוחדים שיש לנו בתוך הדברים של הפרשה הזאת, ובאותה הזדמנות יש לנו גם חתן, אנחנו מאחלים לו שיהיה לו מזל טוב והצלחה רבה, ומתוך הדברים הללו, בעזרת השם, אנחנו נזכה לראות בניין בית המקדש בתפארתו. אמן. במקום זה יברך אותך, תבנה ביתך בית נאמן בישראל, בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של שמחה ואושר ואושר, בית של בנים ובנות, בית של תורה ויראת שמיים, ועוד שנה תבוא לפה לבית המקדש עם קורבן יולדת, עם תינוק חרוך ועגלה, בשמחה וטוב לבב. אמן. טוב, טוב, טוב. עמודים, ארבע עמודי הנהגה. רוצה לעמוד על עוד ארבע, ומתוכם להגיע לעוד ארבע. אנחנו עומדים מול מקום המזבח. מזבח יש לו ארבע קרנות. ארבע דברים שנמצאים מעליו. המזבח מייצג את העניין הזה של המרובה. המזבח חייב להיות רבוע יהיה המזבח. יכול להיות שזה בא גם באמת לציין את העניין הזה, שכל ההנהגות צריכים לבוא מפה. סנהדרין, מניין לסנהדרין, אצל מזבח, שנאמר ולא תעלה במעלות על מזבחי. המלכות, בדברי הימים רואים שהמלכות היא זאת שדואגת שיקריבו את כל הקורבנות. לכן אחרי זה בבית שני שלא היה מלכות, היו צריכים לכתוב אמנה ולחייב את האנשים שליטי שקל בשנה. בזמן המקדש, בזמן שיש מלכות, אז המלכות היא זאת שדואגת לעניין הזה שיקריבו את כל הקורבנות. רואים את זה אצל שלמה המלך, אצל חזקיהו, אצל ישעיהו, שהמלכות היא זה שדואגת. וזה הסנהדרין. הנבואה כמובן רואים שירמיהו הנביא התנבא בחצר בית המקדש. וזה הנבואה, וההנהגה, זה המלוכן, והכהונה כמובן שייכת בה מפה לפני הכהנים והשופטים. המלכות שייכת למזבח. יש עוד דבר שיש לנו קשור למזבח, וזה קשור לילד שעלה איתנו היום. עוד דבר שקשור למזבח, התפילין, הם כמו מזבח, יש למעלה את הקוביה, כאילו מתחת יסוד, זה מתרחב. מי שרוצה להדגים מזבח הכי טוב, קחת את התפילין ולראות את זה. כמובן שלא משתמשים כך בתפילין, אבל התפילין מבטאים את העניין הזה של המזבח. כל אחד ואחד שם לו על הראש ועל היד איזשהו מזבח קטן לזיכרון. וגם ארבע פרשיות. ובפנים יש ארבע פרשיות. אז עלה איתנו היום ילד שאמור לקבל עול תורה ומצוות בראש השנה. בראש השנה. הוא נהיה בר מצווה. לכבוד יום הנחת התפילין שלו, עלה איתנו לפה, אז הקדוש ברוך הוא יברך אותך, שתגדל בתורה, ביראת שמיים, בדרך הנכונה, בקיום המצוות, למען תהיה תורת השם בפיך, ותגדל לתורה ומצוות, ונחת להורים ולכל המשפחה בשמחה ובטוב לבב.